שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לתערוכת הגרעין בפארק קרסו למדע. התערוכה הזאת מדברת על מבנה החומר וישנם חומרים מסוגים שונים. בואו תסתכלו עכשיו מסביבכם, אתם תראו המון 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 דברים שעשויים מחומרים שונים. איך אנחנו יודעים שהחומרים האלה שונים? אנחנו יכולים למשש אותם ולהרגיש. בואו ניקח לדוגמה שולחן מעץ ושולחן פלסטיק. תמששו ותרגישו שהשולחנות האלה עשויים מחומרים שונים. מדוע כך? החומרים האלה עשויים מאטומים שונים. האטומים זה בין החלקיקים הקטנים שמרכיבים את החומרים ואת היקום כולו. ישנם אטומים קטנים יותר ואטומים גדולים יותר. חלק מהאטומים הגדולים האלה מתפרק לאטומים הקטנים יותר. ובזמן שהם מתפרקים, הם פולטים קרינה רדיואקטיבית. קרינה רדיואקטיבית היא קרינה שפוגעת בגוף האדם, ולכן מאוד חשוב לנו למדוד את רמות הקרינה הזאת. בשביל למדוד רמות הקרינה, ישנו מכשיר מיוחד שנקרא מוני גייגר. וכאן כרגע בתערוכה יש לי את המכשיר הזה. כפי שאתם יכולים לראות, יש לי גם פה פריטים שונים שנמצאים בגלגל הזה. אני יכולה להזיז את הגלגל הזה ולמדוד פה בצג הזה את רמות הקרינה שנפלטת מהחומרים האלה. בהמשך אנחנו נדע למה זה קורה. אני מזיזה את הגלגל ואנחנו עכשיו נתחיל לראות את רמות הקרינה. עכשיו אני שמה פה על צלחת בצבע כתום שעשויה מחומר מסוים שהרמות הקרינה שלה די גבוהות. אני מתחילה להזיז, אני ממשיכה להזיז, ואז אני מגיעה למחצב שאצלו רמות הקרינה אחרות, כי הוא עשוי מחומר אחר. ממשיכה עם זה, אני מגיעה לשעון יד די ישן, כפי שאתם רואים. ממשיכה עם זה, מגיעה לגלאי עשן, גם די ישן, כפי שאתם רואים. וכאשר אני מסיימת את הגלגל, אני מגיעה לכוס שעשויה לכאורה מזכוכית ירוקה. כל פעם שסובבת את הגלגל, רמות הקרינה השתנו. ולמה? כי כפי שאמרתי קודם, הפריטים האלה עשויים מחומרים השונים. והקרינה הכי גדולה שישנה בפריטים האלה, היא הקרינה מהצלחת הכתומה הזאת. ומדוע? כי בשנים שהצלחת הזאת יוצרה, השתמשו בשביל שהצלחת תקבל צבע כתום או צבע ירוק, השתמשו בצבע שהכיל חומר אורניום, שאורניום זה מאחד מהחומרים הרדיואקטיביים ביותר. אמנם בבית אתם לא יכולים למדוד קרינה רדיואקטיבית, אבל אתם יכולים למדוד קרינה אחרת, קרינה שנפלטת ממכשירים חשמליים שעובדים, שהיא נקראת קרינה אלקטרומגנטית. אתם יכולים להוריד אפליקציה בפלאפון שלכם ולמדוד ליד המכשירים שעובדים ולא עובדים מהי רמת הקרינה. ההנחיות לשימוש אתם תוכלו למצוא באתר. תודה רבה לכם שהייתם כאן איתנו בתערוכת הגרעין בפארק קרסו למדע.